אורנה חביב, יופי של הבלנצה קיבל. אנחנו מחפשים מישהי עם ניסיון בנדלן שתעזור לי פה. יוני, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. מה אם זה לא יסתדר? אופי, הוא נתן לי צ'אנס. מנהלת אדמיניסטרטיבית זה בעצם יד ימין שלי. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. 39 מעלות, לא ירדה לי מהידיים. עדיין חמה, שערי איתה. מרגישה יותר טוב, נכון? שיחקת אותה. יצא לי, לא תכננתי. מהיום אנחנו עובדים אצלה. שכחתי, מאמי, שכחתי, סליחה. אני אדבר בשמחה. רגע, רגע, רגע. אוקיי, אז נדבר מחר, בסדר? מה, אין לו חיים? חיי לליביץ'. תראה להם מה את שבת. אבל אני אעשה שמכה שתרים אותנו. מרסי. מרסי. היית מעולה היום. מבינה כמה כסף עשית? את קולטת? אוי. תליק את האור, בני. תגידי, אורנה, אי אפשר לצחוק איתך? את יודעת, אני מאוד השתדלתי לפרגן לך על הקריירה שלך והנסיעה לחו"ל, די, תתעוררי. נו! אורנה, נכת. מי שירצה, יעסיק אותה.